היי, זה רונית לוין, ואנחנו במפגש שעוסק בנושא עלויות יצרן והיצע. והפעם נעסוק בשאלות בנושא סטטיקה השוואתית. מה זה סטטיקה השוואתית? סטטיקה השוואתית זה מצב שבו משווים בין שתי נקודות. חלק מהשאלות בכלכלה מבוססות על השוואה בין שני מצבים. במצב כזה אנחנו צריכים בעצם לעבוד לפי שלושה שלבים. השלב הראשון זה להציג את מצב המוצא. בשלב השני זה לזהות את השינוי, ובשלב השלישי לזהות את הפרמטרים הנבדקים בשאלה ולהשוות אותם ביחס למצב המוצא. בואו נסתכל על הדוגמה הבאה בכדי לה, להפנים את השיטה. יצרן תחרותי בעל עלות שולית עולה משמאל ימין. במצב המוצא מייצר עשר יחידות. בואו ננסה להציג את מצב המוצא בגרף התחתון. אז קודם כל, יש לנו כאן על מערכת הצירים מחיר וכמות. בואו נעבור לצבע שחור ונצייר לו את עקומת ההיצע. עקומת העלות השולית שלו עולה משמאל לימין, זו גם עקומת ההיצע שלו, אבל אנחנו נסמן MC. במצב ההתחלתי או במצב המוצר הוא מייצר עשר יחידות. נחוק את זה. בהינתן שהמחיר של המוצר הוא פי אחד שקלים, היצרן השווה את המחיר לעקומת העלות השולית שלו. ובנקודה הזאת שאני אסמן אותה כאן באדום, ב-a החליט לייצר את הכמות האופטימלית, 10 יחידות. זה מצב המוצא, סימנתי אותו בגרף. המשפט הראשון מתייחס ל... מצב המוצא, ונהוג לסמן אותו באות A. ידוע כי מחיר המוצר עלה בחמישה שקלים ליחידה. שימו לב שעכשיו חל שינוי. זה השינוי. המחיר עלה בחמישה שקלים ליחידה מהמחיר שהיה לנו פי אחד. עכשיו הוא יהיה פי אחד ועוד חמש. לכן היצרן ייקח את המחיר הגבוה פי אחד ועוד חמש, ישווה אותו שוב פעם לעקומת ה-MC, כי ככה היצרן קובע מהי הכמות האופטימלית. יסמן את הנקודה החדשה ב-B, באדום, ויקבע שהוא רוצה לייצר יותר מ-10 יחידות. יש 2 יחידות. אגב, אני לא יודעת כמה זה Q2, אבל מאחר ונאמר לי שעקומת ה-MC עולה משמאל ימין, אז עלייה במחיר המוצר תביא לעלייה בכמות המוצעת. בנקודה B היצרן מייצר יותר מ-10 יחידות. מה שעשינו עכשיו זה את מצב המוצע זיהינו את השינוי והצגנו את שתי הנקודות בגרף. עכשיו השאלה, מה זה זיהוי הפרמטרים הנבדקים והשוואתם ביחס למצב המוצא? בשאלה, כל הפרמטרים מתייחסים לרווחי היצרן ומתעסקים במספר 50 שקלים. רק רגע אני אמחוק פה. 50 שקלים, אתם רואים? ואני שואלת את עצמי, מה זה רווחי היצרן ואיך מגיעים למספר 50? אז רווחי היצרן במצב המוצא, בואו נסמן אותם בגרף. הם היו השטח הזה. נסמן אותם בצהוב, אתם רואים אותם? כל השטח הכלוא בין מחיר המוצר לבין עקומת ה-MC, בצהוב, לא יצא לי כל כך יפה. זה המחיר. כל השטח הכלוא הזה, שאני מנסה לצבור אותו בצהוב, זה קצת קשה, אבל אנחנו ננסה בכל זאת. אולי אני אעשה את זה בנקודות, ואז יהיה לנו יותר קל. אתם רואים את הנקודות הצהובות? הנקודות הצהובות האלה, זה השטח שמתייחס לרווחי היצרן. עכשיו בואו נראה בכמה הם יעלו. בכמה שהם יעלו זה בעצם מתייחס לשטח הזה. שאני מסמנת את זה בנקודות חלחלות. איך אני יודעת להגיד כמה זה? ומאיפה המספר 50? בואו נסתכל שוב פעם. המחיר ליחידה עלה בחמישה שקלים. הכמות במצב מוצא הייתה עשר יחידות. אם היצרן הם ממשיך לייצר את העשר יחידות שלו, הרי שעל כל יחידה הוא היה מקבל תוספת של חמישה שקלים, ועל עשר יחידות רווחיו היו עולים בשטח המלבן ששווה לחמישים שקלים. זאת אומרת שאם הוא היה ממשיך לייצר עשר יחידות ולא ממשיך לנקודה B, רווחיו היו עולים בחמישים שקלים בדיוק. אך מאחר ואנחנו רואים שהיצרן המשיך לייצר עד הנקודה B, התווסף לנו שטח של משולש, כך שרווחיו יעלו ביותר מ-50 שקלים. מה מבין התשובות שמופיעות מתאימה? כתוב לי רווחי היצרן יעלו ב-50 שקלים לפחות. 50 שקלים לפחות זה 50 שקלים ואף יותר. זה יכול להתאים. ב' אומר רווחי היצרן יעלו בפחות מ-50 שקלים. אנחנו רואים שרווחי היצרן יעלו ב-50 ואף יותר, לכן את ב' פוסלים. ג' אומר, לא ניתן לדעת מה יקרה לרווחי היצרן ללא נתונים על העלויות. אנחנו לא חייבים נתונים על העלויות, אפשר לראות מתוך הגרף את עודף היצרן ולהעריך שרווחיו יעלו, בהינתן הנתונים, ביותר מ-50 שקלים. לכן התשובה המתאימה ביותר או הנכונה ביותר היא א'. שבעצם מתכוונת לומר שרווחי היצרן יעלו בחמישים שקלים לפחות ואף יותר. היי, זו שוב רונית לוין, אנחנו בנושא יצרן, עלויות יצרן והיצע. סטטיקה השוואתית. הדגמתי לכם מקודם איך, מהם שלבי הפתרון בניתוח שאלות של סטטיקה השוואתית, ועכשיו אתם. תסתכלו על השאלה הבאה ונסו לעבוד לפי השלבים. יצרן תחרותי בעל עקומת עצה רציפה, העולה משמאל לימין. ידוע כי במחיר הקיים היצרן בחר לייצר 200 יחידות. כעת מחיר המוצר ירד בעשרה שקלים ליחידה. שימו לב שהפתיח דומה מאוד לדוגמה הקודמת. גם כאן נותנים לכם נתון שאומר שהיצרן בחר לייצר 200 יחידות, ואת השינוי, מחיר המוצר ירד בעשרה שקלים ליחידה. ויש פה שלוש טענות. טענה ראשונה מתייחסת לרווחי היצרן. רווחי היצרן ירדו לפחות ב-2,000 שקלים. הטענה שנייה מתייחסת לשינוי נוסף. אם בנוסף ידוע כי בעקבות הירידה במחיר המוצר הקטין היצרן התחרותי את הכמות המיוצרת בחמש יחידות, אז רווחיו ירדו בפחות מ-2000 שקלים, אך ביותר מ-1950 שקלים. שימו לב שבנתון הזה בעצם נוטים לכם גם בכמה קטן הכמות המיוצרת. ושלוש, אם בנוסף ידוע כי במקביל לירידה במחיר המוצר ביצע היצרן התחרותי שיפור טכנולוגי בייצור המוצר, אזי ייתכן כי רווחי היצרן התחרותי יישארו ללא שינוי. אנחנו צריכים לבדוק טענה-טענה ולבחור את התשובה שכוללת את הקומבינציה הנכונה ביותר. בכל שלבי הפתרון, בכל טענה, נתייחס לסטטיקה השבעתית כאלה מצבים שמשווים בין שני מצבים. בואו נסתכל רגע על השלבי פתרון וננסה להציג אותם. בואו נתחיל מטענה אחת. טענה אחת אומרת, בואו נציג את מצב המוצא, סליחה, מצב המוצא. יש לנו יצרן תחרותי שיש לו עקומת עצה עולה משמאל ימין. זה במישור של p וq, בואו נניח שהיא כזאת. במצב ההתחלתי בחר לייצר 200 יחידות, זאת אומרת שהמחיר היה פי 1 שקלים, שאני לא יודעת כמה הוא המחיר הזה. אבל אני יודעת שבמחיר הזה, כשאני אסמן אותו בנקודה A, כי זה מצב המוצא, הוא בחר לייצר 200 יחידות. כן, הקווים לא יוצאים כל כך ישרים, אבל זאת הכוונה. אתם רואים? זה מצב המוצא. עכשיו השינוי. כעת מחיר המוצר ירד בעשרה שקלים ליחידה. זאת אומרת, מה שהיה פי אחד, אנחנו מדברים עכשיו על פי אחד פחות עשר. כמובן שאנחנו צריכים לדבר על מחיר שהוא גבוה מעשרה שקלים, כדי שיהיה לזה היגיון, נכון? בואו נניח שזה המחיר, פי אחד פחות עשר. ברגע שהמחיר של המוצר יורד, היצרן עובר לייצר בנקודה החדשה... הוא מתאים את הכמות המיוצרת למחיר הנמוך, ולכן ייצר פחות מ-200 יחידות. נקרא לזה Q2. כמה Q2 פחות מ-200 יחידות, אני לא יודעת, אבל אני יודעת שההתאמה היא לכך שהמחיר ירד והכמות המוצעת ירדה בהתאם. בואו נבדוק את הענה אחת. טענה אחת אומרת שרווחי היצרן ירדו לפחות ב-2,000 שקלים. אגב, המונח לפחות ב-2,000 שקלים אומר ב-2,000 שקלים ואף יותר. אז בואו נסמן בכמה ירדו רווחי היצרן בעקבות הירידה במחיר. ונסמן את זה, רווחי היצרן היו קודם כל השטח בין פי אחד לבין עקומת ההיצע. וכעת רווחי היצרן החדשים הם כל השטח בין פי אחד פחות עשר לבין עקומת ההיצע. זאת אומרת שכל הדבר הזה, שזה השטח המסולסל בירוק, אתם רואים את הסלסולים? זאת הירידה ברווחי היצרן. האם אנחנו מסוגלים להעריך בכמה הם ירדו? או, כמו ששאלנו קודם, מאיפה הגענו למספר אלפיים. אז בואו נראה איך הגענו למספר 2000, ולפי זה נדע להעריך האם זה ב-2000 יותר או פחות. 2000 שקלים זה בעצם השטח הזה. אתם רואים? אתם רואים את המלבן הסגול הזה, שאני מנסה לסמן אותו? המלבן הסגול הזה שווה ל-200, שזה הכמות, כפול 10. זה אלפיים. האם הירידה ברווחי היצרנים היא כוללת את כל השטח של המלבן הסגול? התשובה היא לא. הירידה ברווחי היצרנים מתייחסת רק לשטח המסולסל בירוק. זה אומר שהירידה ברווחי היצרנים היא קטנה מאלפיים שקלים. כלומר, רווחי היצרן... ירדו בפחות מ-2,000 שקלים. ולא כמו שנאמר, ב-2,000 שקלים לפחות. כי ב-2,000 שקלים לפחות זה אומר 2,000 שקלים ואף יותר. אני מוכיחה לכם גרפית שרווחי היצרן ירדו רק בשטח המסולסל הירוק. זה פחות מ-2,000 שקלים שמתייחסים לכל המלבן הסגול. המלבן הסגול לשטח שלו זה 200 כפול 10. כל זה שווה ל-2000. לכן רווחי היצרן ירדו בפחות מ-2000 ולא ב-2000 שקלים לפחות. אז טענה אחת לא נכונה. בואו נעבור לבדוק את טענה 2. אנחנו מוחקים את טענה אחת. אגב, ברגע שטענה אחת לא נכונה, אפשר לפסול את ב'. אם בנוסף ידוע כי בעקבות הירידה במחיר המוצר, הקטין היצרן התחרותי את הכמות המיוצרת בחמש יחידות, אז רווחיו ירדו בפחות מ-2000 שקלים, אך ביותר מ-1950 שקלים. שוב, שימו לב, יש פה מספרים, וחשוב מאוד לדעת להסתכל על המספרים האלה בהקשר של השאלה. זה אומר שאם כמות, כמות שיווי משקל בהתחלה הייתה 200 יחידות, ועכשיו הוא הקטין את הכמות בחמש יחידות, אז הוא ירד ל-195. בואו נסמן את זה. Q2, שקודם לא ידעתי להגיד לכם מה היא, עכשיו, לפי הנתונים החדשים, היא 195 יחידות. אז קודם כל, זה שהרווחים שלו ירדו בפחות מ-2,000 שקלים, את זה אנחנו יודעים כבר מקודם. הוכחנו קודם שאלפ... ש... שהירידה ברווחים מהשטח המסולסל הירוק, וזה קטן מאלפיים שקלים, שזה המלבן הסגול. השאלה עכשיו, מה זה ה-1950 האלה? בואו ננסה להבין מאיפה הגיעו למספר הזה. נבחר צבע אחר, נניח כחול. 1950 זה זה. זה 195, אתם רואים את זה? כפול 10. אני אנסה לצבוע את כל ה-1950 בתכלת. זה מלבן, זה שזה לא יוצא כמו מלבן זה רק בגלל שזה קצת קשה לי. אבל, אתם רואים את השטח החלחל הזה? זה שטח ששווה ל... 10 כפול 195, כלומר 1950. עכשיו, הירידה ברווחי היצרן היא השטח הזה, פלוס הטלטלים הירוקים שם, נכון? זה אומר שהרווחים ירדו בפחות מאלפיים שקלים, זה נכון, אך ביותר... מ-1950. שוב, 1950 זה זה. הרווחים ירדו בטרפז שכולל בתוכו את המלבן התחלחל של שטחו 1950, ועוד המשולש הירוק. זה יותר מ-1950, אבל זה גם בפחות מ-2000, כי 2000 זה כל המלבן הסגול. לכן טענה 2 נכונה. בואו נסמן אותה. כדי לדעת מה התשובה הנכונה, אני צריכה לעבור גם על טענה שלוש, ואז לסמן את התשובה שכוללת את הטענה הנכונה. מה אומרת טענה שלוש? אם בנוסף, בנוסף לכך שהמחיר ירד בעשרה שקלים, ידוע כי במקביל לירידה במחיר המוצר, ביצע היצרן התחרותי שיפור טכנולוגי בייצור המוצר, אז ייתכן כי רווחי היצרן התחרותי יישארו ללא שינוי. זאת אומרת שיש לנו גם מצב שבו המחיר ירד וגם מצב שנוצר שיפור טכנולוגי וכל עקומת ההיצע זזה ימינה. בשביל זה אני צריכה לשרטט הכל מההתחלה. נמחוק את מה שיש לנו פה. זהו, עכשיו הכל נקי. נתחיל מההתחלה. <coughs> נצייר את עקומת ההיצע שלנו. המחיר היה פי 1 שקלים, היצרן ייצר 200 יחידות, והרווחים שלו במצב המוצא בנקודה A היו השטח הזה. נפגיש עוד פעם את עקומת ההיצע. אוקיי, מקווה שזה פחות או יותר ברור. ועכשיו חל שיפור טכנולוגי והמחיר ירד. המחיר ירד בעשרה שקלים. זה אומר שהמחיר הוא פי אחד פחות עשר. אבל זה לא הדבר היחיד שקרה, גם עקומת ההיצע שלו זעזע ימינה. למה? כי שיפור טכנולוגי מזיז את כל עקומת ההיצע. כמה היא זזה ימינה אני לא יודעת. אבל שימו לב, הירידה במחיר המוצר ביחד עם השיפור הטכנולוגי יכולה להוביל אותי גם לנקודה הזאת בי. יכול להיות שאני אצר יותר מ-200 יחידות, יכול להיות שאני אצר בדיוק 200 יחידות, או פחות מ-200 יחידות. זה תלוי עד כמה הירידה במחיר של המוצר, או כמה השיפור הטכנולוגי יהיו דומיננטיים יותר. אבל כאן השאלה אומרת שיכול להיות שרווחי היצרן יישארו ללא שינוי. יכול להיות שהם יעלו אפילו. האם זה אפשרי שהשטח שעכשיו אני צובעת בעקומה החדשה, בין המחיר פי 1 פחות 10 לבין עקומת ההיצע הסגולה, האם יכול להיות שהשטח הזה... יהיה שווה לשטח של הברות שצבעתי קודם? בהחלט יכול להיות, כאן אפילו הוא נראה יותר גדול, נכון? אז בואו נראה איך אנחנו מתגברים על הדבר הזה, על הנתון הזה. אני אעלה למעלה. כאן נאמר, אם בנוסף ידוע כי במקביל לירידה במחיר המוצר ביצע היצרן התחרותי שיפור טכנולוגי, ייתכן וזה חשוב מאוד שכתוב ייתכן, שרווחי היצרן יישארו ללא שינוי. אני יכולה להוכיח שזה ייתכן. ברגע שאני יכולה להוכיח שזה ייתכן, אז גם תשובה, גם טענה שלוש, נכונה. עכשיו, בעיניי רק טענות שתיים ושלוש נכונות. האם יש כזאת אופציה? אין כזו אופציה. יש רק טענה שתיים נכונה או רק טענה שלוש, אבל אין אופציה שאומרת שרק טענות שתיים ושלוש נכונות. לכן התשובה שאני אסמן תהיה ד', כי לפי דעתי התשובה הנכונה זה רק טענות שתיים ושלוש נכונות. אין כזאת אפשרות. לכן כל התשובות האחרות, א', ב' וג', הן שגויות. גם, ת... גם תשובה א' שגויה, כי היא אומרת שרק טענה 2 נכונה, ואני חושבת שגם טענה 3 נכונה. גם תשובה ג' שגויה, כי היא אומרת שרק טענה 3 נכונה, ואני חושבת שגם 2 נכונה. לכן סימנתי את ד'.